יש כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים טארט קרם ברולה הכי פשוט בעולם עם תחתית מביסקוויטים. הוא גם מפציצה בכלום עבודה, ואתם יודעים, אין מי שלא אוהב קרם ברולה. ולמטה מסתתרים אצבעות קינדר. בקיצור, מתכון משוגע. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. נתחיל עם התחתית שלנו, נטחן שרבול ביסקוויטים לאבקה ונוסיף 200 גרם חמאה מומסת. נערבב היטב עד לתערובת בוצית כזאת. שימו לב שאנחנו לוקחים מהתערובת, אפשר לעשות כדור בעזרת הידיים. נעביר את התערובת שלנו לתבנית פאי, אני העברתי לתבנית בקוטר 20, אתם יכולים גם 22 ו-24, כי לי נשארו עוד שני מיני כאלה קטנטנים. נהדק טוב טוב בצורה כזאת. גם את השוליים, גם את האמצע, ונכניס למקפיא ל-10 דקות. נחמם תנור ל-150 מעלות ונשים בפנים קערה עם מים רותחים. בסיר קטן נשים 500 מיל שמנת מתוקה, כפית מחית וניל, חצי כוס סוכר, נערבב ונביא לרתיחה. בשלב הזה אנחנו עושים השוואת טמפרטורות. נערבב 5 חלמונים ונוסיף בהדרגה את השמנת הרותחת בצורה כזו. נערבב טוב טוב וליתר ביטחון נעביר דרך מסננת כדי שאם היו לנו גושים אז גם הם ייעלמו. אני מעבירה למדליטר שיהיה לי יותר נוח למזוג על הטארט. נוציא את הקלטית שלנו מהמקפיא, נסדר את ההפתעה שלנו אצבעות קינדר ונשפוך מעל את הקרם ברולה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-150 מעלות כחצי שעה. נקרר את הטארט שלנו או 4 שעות במקרר או שעתיים במקפיא, נחלץ בצורה כזו ונחתוך למשולשים. נשים כפית סוכר על כל משולש ונסדר בצורה כזו. נשרוף את המשולשים שלנו, אני שרפתי בעזרת ברנר. אם אין לכם ברנר אפשר גם לשרוף בתנור, רק שימו לב שחשוב מאוד שהקרם ברולה יהיה כפול לגמרי אם אתם שורפים בתנור, ואת התנור על מצב גריל לשתי דקות. שימו עין שזה לא יישרף לכם יותר מדי. וטאדאם! קבלו את היופי הזה, אני לא מאמינה שזה הצליח. בואו נראה איך זה נראה מבפנים. וואו. חברים, אני אומרת לכם, אין שווה כזה. אז חברים, לייקים אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטון הבא. ונעבור למבחן הטעימה. וואו, מה קורה לי בפה? אני הולכת להכין לי קפה ולהמשיך לאכול את הדבר האלוהי הזה. ביי יוש.